שלום. כפי שאתם רואים, הפרק הזה הוא פרק ארוך מאוד, מורכב מאוד. אני לא צריך להגיד, זה מובן מאליו, שאני לא מבין את כולו. זאת אומרת, לא שאני לא מבין את כולו, לא את הכל אני מבין. כן, כמו ששואלים אותך, אתה אומר, אני לא חושב. זה לא נכון שאתה לא חושב, אתה חושב שלא. כן, כלומר, אז צריך לדייק במילים. ואנחנו ננסה לעשות כאן משהו שאני, זאת אומרת, אני אנסה להכניס אתכם למעבדה, איך אני לומד, אוקיי? ואחרי קריאה ראשונית שלו, אני חשתי שאני מבין הרבה יותר טוב את החלק השני שלו מהחלק הראשון, אז אין לי שום בעיה לקרוא קודם את החלק השני. אחר כך נקרא את החלק הראשון, ננסה להבין לאן זה מוליך, איך זה הולך, זה ייקח, לצערי, אנחנו, אני אומר, מבחינת, אם הייתי חושב על זה מראש, אז היינו לומדים קצת בצורה אחרת, כי לא שבוע הבא ולא בעוד שבועיים יהיה שיעור, אבל בסדר, חנוכה, חנוכה. אבל לא, אבל הדלקת נרות. אוקיי? אז לכן יכול להיות שהיינו, היה מתאים יותר לבחור כרגע משהו מחנוכה. מצד שני, יש לזה קצת התכתבות עם מה שהיה בשלוש וחצי, היום בישיבה, בלי תירוצים ובלי עניינים, בואו נתחיל ללמוד. אז לכן אני מתחיל ללמוד דווקא מהסוף, מעמוד 3, שמה, ליד המספר 38-39. בסדר? וגם אצלכם זה, זה אותו דבר. זה אותו מספר הערות. אוקיי? יש לנו כאן כותרת מאוד מאוד ממצה של משנת הרב קוק. מי שמכיר את התוך שבכפירה מצד זה, מוצצו את דפשה ומחזירה לשורש קדושתה ומסתכל בהוד הקרח הנורא כפור שמיים. המשפט הזה, אם היינו, הייתם נותנים לי אותו והייתי אומר, והייתם שואלים אותי מי כתב אותו, בלי לדעת מי כתב אותו, אין מישהו אחר שיכול לכתוב אותו חוץ מהרב קוק. ואני רוצה, לכן אני רוצה שנתחיל מפה והלאה. מדוע? בשל העובדה שהעולם שאנחנו רגילים אליו מתחלק בין דברי כפירה לדברי אמונה. דברי כפירה הם איומים ונוראים, דברי אמונה הם מרוממים ומחוברים. ואשר על כן, כשאנחנו פוגשים את הדור של, שגדולי ישראל פוגשים את הדור של הרב קוק, והם ממיינים לאן הוא שייך, שייך לפה, שייך לפה. אז לכאורה המיון, התשובה למיון הזה היא חד משמעית. וזה דור כופר. מי שלימד אותנו להתבונן אחרת על המציאות, בלי להכחיש את העובדה שמדובר פה בדור כפירה. אבל, בואו נקרא אותנו את המשפט. מי שמכיר את התוך שבכפירה. כלומר, מי שיודע שיש לכפירה הופעה חיצונית, כואבת מאוד, מייסרת מאוד, נוטשת אמונת אבות, לא מקיימת מצוות, אבל מכיר בכך שיש לאמונה הזאת תוך. ושימו לב שהוא מדבר, באיזה מילים הוא מדבר, מצד זה מוצצו את דבשה, דבשה של מי? של הכפירה. אתם קולטים? מוצצו את דבשה, ומחזירה לשורש קדושתה. של מי? כלומר, קדושת הכפירה. יש לכפירה שורש מקדושה, יש לה דבש שצריך למצוא אותו, כולו כמובן נמצא איפה? בתוך. למור, אם אנחנו נלמד לעשות את ההבחנה ואת ההפרדה, סליחה, בין ההופעה החיצונית של הכפירה, לבין התוך הפנימי שלו, אז אנחנו נביט בהוד הקרח הנורא, כפור שמיים, כפירה, כפור, ביסוד הבריאה, ביסוד הכל. זה הרב קוק. זה הרב קוק ביחס לדורו, ביחס למציאות. כלומר, היכולת או הקריאה הגדולה לנתח תהליכים בעומק הפנימי שלהם, לקרוא, לחקור אותם, מבחינת מה שמתחולל. בעומק ובשורש וביסודות הפנימיים, ולהיות מסוגל לעשות את ההבחנה בלי, לא בפסקה הזאת, בלי למתן את המאבק שיש בהופעות החיצוניות שלה.
באמת הדבר הזה גרם מבחינה היסטורית, לא אחת למשברים, למדנו את זה שנה שעברה, אם אתם זוכרים, באיגרות. לא אחת למשברים שבין הרב קוק לציבור החילוני, לאנשי עבודה וכל זה, שהם גילו שהרב קוק הוא רב. אם אתם זוכרים שלמדנו את סיפור פרשת עין גנים על השבת, מי ש... על החילול שבת ההמוני הראשון שנעשה בתקופתו, אז הדבר הזה גרם לקרע, הדבר הזה גרם לכאב גדול. אבל עכשיו הרב מסביר, כשממצים את עומק דינה של המרידה והכפירה, האומרת לזנוח טוב המנוחל מאבות בשביל איזה חזון לב חדש, זאת אומרת, המבט הראשון הוא, אנשים עוזבים את האמונה, הדבקות וכדומה בגלל חזון חדש, אבל אומר הרב שהוא באמת רעיון תשובה כללי המכה גלים, מוצאים את הצד הטוב שבה, שהוא הגרעין הכללי של התשובה מכל שפלות ומכל קלקול. זאת אומרת, אנחנו עלינו להודות שיש גם שפלות ויש גם קלקול בתוך עולם האמונה. בתפיסות לא נכונות, בעצימת עיניים, באי הקשבה להתחדשות, באי תשומת לב של חזרה לארץ, באי תשומת לב לכל מהלך התחייה, ואז בעצם יוצא שהכפירה שכופרת בה מנוחל מאבות ובוחרת בחזון לב חדש, יש בה גם צד טוב. שהיא מבקשת לשוב מכל שפלות ומכל קלקול, ומתוך כך באים או תבוא גם לשוב מהכלכלה הגדולה שיש בה הריסה עצמה. ואז שווים אל השם באמת, וגאולה בעל העולם. תיקון העולם שיצא ממקורם של ישראל הוא האידיאל של תשובה. וכל זמן שאדם קובע לו בתכסיס חייו על פי מידה קבועה, לא יוכל לצאת מידי החסרונות שבשכל, במידות ובמעשה. ואיכה זה ישתלם אופיו? לכן חלילה להרגל להיות הכוח העיקרי בהנהגת החיים הכלליים והפרטיים. ולעולם צריך האדם היחיד וכן החברה כולה להיות מתקן את עצמו ומרפא את שבריו הרוחני והמעשיים. כל חידושי החיים וכל השאלות המהפכות את סדרי העולם כדי להיטיבו, הינם אורחות של תשובה, ותמיד צריכה התשובה להיות עומדת בראש הפסגה של סולם ההשלמה האנושית. אם כן, בואו נבין את המבנה שהרב קוק בונה. מה האיום הכי גדול על חיי האמונה? מה האיום על האמונה, על ההלכה, על התורה? מה בעצם האיום? אומר הרב בצורה חד משמעית, הדבר הזה שאתה ננעל, כן, תראו את זה, כל זמן שאדם קובע לו בתכסיס חייו על פי מידה קבועה, לא יוכל לצאת מידי החסרונות שבשכל, במידות ובמעשה. ואיך זה ישתלם אופיו? כלומר, כל עוד, שום דבר לא מתקיף אותך, כל עוד אתה לא בתחושת משבר, כל עוד אין לך ספק, כל עוד אתה יכול להרשות לעצמך להתעלם מכל מה שנמצא מסביב, אתה תקוע באותו מקום. יש לזה יתרון עצום. אתה המשך של מסורת, אתה המשך של יציבות, אתה המשך של בית, אבל אתה גם מלופף בכל הקלקולים שיש. כל הקלקולים, שדיברנו על זה לא פעם, שיצר הרע של עבודה זרה, גם כן יוצא מבית קודשי הקודשים. בכל מקום יש גם היבטים. יש צחצוחי טומאה, בכל מקום יש דברים לא מבוררים. אמרתי לפני כמה דקות, באמונה יציבה וקבועה וכדומה, אין תגובה לשעה, למאורעות הזמן, לשינוי הדרמטי שהתחולל איזה, ואתה, האמונה נשארת תקועה, מצומקת, עלובה, יציבה, קבועה, ביתית, ועם קלקולה בחסרונותיה. כי שום דבר לא יגאל אותך. כאשר טוב לך, כאשר נוח לך, כאשר אתה בבועה של עצמך, וכאשר אתה לא מתכוון לעשות שום דבר. מה כן יכריח אותך? מה כן יכריח את הראשונים ליצור את כל המשנה העצומה של הרמב״ם ורס"ג וכל זה?
מה כן? מה שגרם להם זה משבר קשה. משבר קשה. הם פוגשו יהדות, הם כותבים עליו. הרס"ר כותב, הרמב״ם כותב. הם פוגשים יהדות פרימיטיבית מול אסלאם פילוסופי, מתקדם, מתפתח וכל זה. והסביבה הזאת מפעילה לחץ. איפה אתם ואיפה אנחנו? וכתוצאה מהלחץ הזה מתחילים להתברר ומתחיל להיכתב ספרות עליונה חדשה של כל ראשוני ספרד. הדבר הזה נכון, לא, בחרתי רק בדוגמה הזאת. איפה נעשה המהפכה הגדולה של עזרא הסופר? המהפכה הגדולה של עזרא הסופר, של הוצאת התורה לרשות הרבים, של בית המדרש שלנו, שאנחנו בכלל יכולים ללמוד, היא לא נעשתה כשהכל היה בסדר. היא לא נעשתה בארץ. כלומר, בסופו של דבר כן בארץ. אבל היא נעשתה בתקופת משבר, בתחילת ימי בית שני, במצב שבו אין נבואה, אין כל מה שהתרגלו אליו. נבואה, רוח הקודש, המשכיות, מקדש עם קודש קודשים כמו שצריך. כל זה אין. ועכשיו צריך לתת לזה מענה. ואז נוצרת היצירה העצומה הגדולה של תלמוד תורה, של כנסת הגדולה, של... כלומר, זה, הרב אומר, אין, זאת הסכנה הכי גדולה, ומי משרת בהפוך על הפוך את האמונה יותר מכל דבר אחר, בהקשר שלנו? הכפירה. הרב? כן. יוצא אז שכל מה שאני עושה זה רק ריאקציה למי שאתגר אותי, ואני לא מציג משהו משל... כלומר, מה זה אני לא מציג משהו משל עצמי? כל מה שאני אומר לא. זה... בתגובה וביחד, כמו שהוא אמר. לא, לא. יש להבחין בין טריגר לבין מהות. הטריגר מחייב אותך לחלץ מתוכך. מה אתה מחלץ מתוכך? אתה לא מחלץ מתוכך רק אפולוגטיקה, רק תשובה לא. זאת הזדמנות, עכשיו בוא לבנות הכל מחדש. לכן, אנחנו... אל תטשטש את ההבדל בין המניע, בין היזם, לבין הקבלן. היזם הוא אולי אחד, אבל מי ש... או בין הארכיטקט. היזם אומר, צריך לעשות משהו, אבל הארכיטקט עכשיו מתחיל לבנות את הכל מחדש. ולכן יש, לכן משנתו של הרב, הרב כל הזמן טוען, שהצמחת אור האמונה היא לא אפולוגטיקה, היא לא התנצלות, היא לא תשובה למישהו. אבל השאלות האלה, הם אלה ש... שמו לך, השאלות האלה והכפירה מהווה לפניך בעצם סוג מסוים של מראה. אתה מסתכל ואתה רואה איפה אתה נמצא. בוא נקרא את זה עוד פעם בפנים, נראה ש... כן. כשהרב אומר שזה מכריח אותנו לברר מתוך עצמנו. כן. אבל בסופו של דבר זה לא רק אני מוציא כנגד הוא גרם לי לעשות טריגר, אלא הרב אמר הרבה פעמים שאנחנו גם צריכים גם לקחת מהם. רגע, אבל זה עוד לא כתוב פה. עוד פעם, אנחנו כרגע לא לומדים את האנציקלופדיה למשנת הרב קוק. אנחנו כרגע לומדים את מה שכתוב פה. עכשיו, האם הרב יבוא ויאמר, תראה, הכפירה לא רק זה תפקידה, לא רק להרס ולשבור, אלא גם להוות מקור לדברים שאני יכול ללמוד, ודאי שאתה צודק. אבל בינתיים אני, אנחנו כרגע לומדים זרעונים. בסדר? זה, אני מאוד אוהב את זה, אני מאוד אוהב את זה שאתה לומד. קודם כל בוא נראה, ונקרא את מה שהטקסט הזה אומר. אחר כך, כמובן נתרחב, בסדר? עכשיו, סליחה, את העיקר שכחתי. לכל המהלך הזה קורא הרב קוק תשובה. שאני רוצה להסביר את זה קצת יותר. אם הרב כותב את זה בהרבה מקומות, ופה באחד המקומות החזקים, אם הייתי מחפש מהי התנועה העיקרית, תנו לי, התנועה העיקרית של היהדות. האם היא אמונה, עבודה, תפילה, תלמוד תורה, כן, כלומר, איפה נמצאת התנועה העיקרית של היהדות? הרב כאן בפסקה הזאת, גם כן באותו הקשר שאנחנו מדברים עליו, מלמד אותנו שהתנועה העיקרית של היהדות היא התשובה. תשובה זה לא כמו שאנחנו קולטים לחזור מחטא ואבון לאותו מקום שהיינו מקודם. אצל הרב קוק, כידוע לכם, גם אנחנו תמיד לומדים את זה באלול, באורות התשובה, תשובה נתפסת כמהלך תיקון העולם המתמיד כל הזמן. להיות יותר מתוקן ויותר טוב ויותר נכון ויותר מכוונן ויותר מדויק. הכפירה היא זו שיוצרת את הטריגר לתשובה.
ובסופו של דבר, היא עצמה תהיה חלק מתהליך התשובה. בואו נראה את זה בפנים, איך זה כתוב יפה. אומר הרב ככה, כשממצים את עומק דינה של המרידה והכפירה, האומרת לזנוח טוב המונחל מאבות בשביל איזה חזון לב חדש, עכשיו אומר הרב, שהוא באמת רעיון תשובה כללי המכה גלים, מה? מה הוא? לא, במשפט הזה, שהוא באמת רעיון תשובה כללי, מי זה ההוא פה? החזון לב החדש. כן? החזון לב החדש הוא תהליך תשובה. כי הוא מבקש משהו יותר מכוון, יותר מדויק, יותר עליון, יותר גבוה. ברגע שאתה מבין שעומק הכפירה, כן, מבקש חזון לב חדש, אתה מבין, א', שבהפוך על הפוך הכפירה היא הדוחפת לתהליך התשובה, ומוצאים את הצד הטוב שבה, שהוא הגרעין הכללי של התשובה מכל שפלות ומכל קלקול. זה גם יביא בהמשך, ומתוך כך באים גם לשוב מהכלכלה הגדולה שיש בה הריסה עצמה. כלומר, הרב מאמין שאחרי שהכפירה תסיים את תפקידה להרוס ולקלקל, והיא תמצא בני ברית בתוך עולם האמונה, שמבקשים, שמבינים שצריך להעמיד חזון לב חדש, אזי היא עצמה תשוב מפעולת ההריסה, אל החיפוש המשותף אל פעולת הבנייה, כן? ואז שווים אל השם באמת וגאולה באה לעולם. והוא מסביר. תיקון העולם שיצא ממקורם של ישראל הוא האידיאל של התשובה. כל זמן שהאדם קובע לו בתכסיס חייו על פי מידה קבועה, לא יוכל לצאת מידי החסרונות שבשכל, במידות ובמעשה. על זה דיברנו לפני רגע. ואיך זה ישתלם אופיו אם הוא יהיה כל הזמן במידה קבועה? לכן חלילה להרגל, להיות הכוח העיקרי בהנהגת החיים הכלליים והפרטיים. ולעולם צריך האדם היחיד וכן החברה כולה להיות מתקן את עצמו ומרפא את שבריו הרוחניים והמעשיים כל הזמן. כל חידושי החיים וכל השאלות המהפכות את סדרי העולם כדי להיטיבו, הינם אורחות של תשובה. ותמיד צריכה התשובה להיות עומדת בראש הפסגה של סולם ההשלמה האנושית. ברגע שאתה מסתכל ככה על העולם, ברגע שאתה מכיר את העובדה שבעצם ההרגל מתנפץ, אבל זה פותח שערים חדשים. אי ההסתפקות באמונה כפי שהיא עכשיו, מחייבת לאורות הרבה יותר גדולים. הקיבעון נפרץ. ואז ממילא צריך לחפש עולמות עוד יותר סוערים ועוד יותר פותחים ועוד יותר כוללים. זאת התנועה העיקרית של התשובה, שהיא חזון החיים שלנו. תיקון עולם נוצר ככה. תיקון עולם לא נוצר מהרגל, תיקון עולם לא נוצר מבועה, תיקון עולם לא נוצר מהתבשלות כל הזמן בתוך עצמך ובתוך המערכת שלך, אלא תיקון עולם נוצר, כמה זה נשמע פרדוקסלי, מכוחות ההריסה שלא מאפשרים לך להיות במקום שאתה נמצא, וקוראות לך, והנה יגל, תראה את זה כתוב במפורש, שהוא אומר, להיות מתקן את עצמו, מרפא את שבריו הרוחניים והמעשיים, להיות מתקן את עצמו, כן, הוא מרפא, כלומר, לא כאפולוגטיקה, לא כתשובה, לא כמענה, אלא, משהו נהרס, אי אפשר יותר להמשיך בנקודה הזאת, ועכשיו חלץ מעצמך כוחות עליונים. איך זה קשור לאיסורים ממרקים וכל זה? אמרנו, אנחנו כרגע לומדים רק מהחצי השני, אבל זה כל כך בסיסי. אם אתם זוכרים שאני מציג את זה רונים בתור דוגמיות ממשנת הרב, זה משנת הרב בצורה כל כך בולטת וכל כך חזקה. האמונה המאוד עמוקה. אחד, שצריך תהליך תשובה מתמיד ותיקון עולם. ב', שלצורך זה יש צורך בהריסות. יש צורך בהריסות כדי שיבנה משהו חדש. ג', אמונה מאוד עמוקה שיש ביכולתנו להצמיח מתוך עצמנו את הבשורות החדשות ואת הלב החדש של עולם התורה. כן. מה שהרב אומר זה שהכפירה היא
באה בעצם בשביל... היא באה מתוך שאלות שמראות על חוסר שיש אצלנו, ובעצם עוזרות לנו להתגבר על החסרים האלה. אני לא בטוח שהוא אומר ממה היא באה, אבל אני אומר איזה תפקיד היא מלמדת. זה התפקיד. כן, זה התפקיד שלה. אבל לפי הטענה הזאת שבסוף, כשיהיו לה, אני מפשוט את זה, כשיהיו לה את התשובות, אז הם יחזרו אלינו, כאילו, אחים, שתגיד לו את זה, ואני חושב שגם אז, לא מחפש את זה, לא חסר לי, ואני לא רוצה לשכנע אותי, אבל גם לשכנע אותי, אני לא אשתכנע. לא, לא הבנתי. יש כפירה שהיא לא באה מתוך מקום של... שוב, אתה... לא קיבלתי את כל התשובות, אלא... פשוט... לא מעוניין, לא רוצה, לא... הרב לא מאמין בזה. לא מאמין שיש כפירה כזאת. לא מאמין. הוא אומר, בשורשן של כל... תסתכל רגע ל... ולמה? תחזור למשפטי הפתיחה של ה... של ההתחלה. כל סיבוכי הדעות שבבני אדם, וכל הסתירות הפנימיות שכל יחיד סובל בדעותיו, אנחנו מדברים על איסורים נפשיים, לא על איסורים פיזיים, באים רק מפני הערפילים המוצאים במחשבה על דבר המושג האלוהי, שהוא ים שאין לו סוף וכל המחשבות כולם בין המעשיות ובין העינויות ממנו הן נובעות ואליו הן שוות. בצורה יותר חזקה, תסתכל בסוף העמוד הזה, למטה, כל הצרות, אוקיי? כל הצרות שבעולם, בייחוד הצרות הרוחניות, תוגה, קוצר רוח, בחילת החיים, ייאוש, שבאמת הן הינן הצרות העיקריות של האדם, אף הן אינן באות כי אם מפני חוסר דעה להסתכל הסתכלות בהירה בהגיעות השם. כלומר, הרב טוען, העולם יגלה את העובדה שמה שאומר לא מעניין אותי, ומעניין אותי רק איכות החיים שלי וטיב החיים שלי ולצאת מתוך תסבוכות הדיכאון והייאוש והפנימי, כל הבעיות שלי, הוא יגלה שזה עצמו טמון, בהתחברות אל האלוקות. אבל לכן דילגתי על זה כפתיחה, כי אני לא בטוח שאני מבין את זה. אני יודע לצטט את זה, אבל אני לא רוצה, אחד הדברים שאני רוצה שמאוד נלמד בחבורה המשותפת שלנו, שגם כשמבינים 30% זה משהו. כן? כלומר, אני עדיף לי לומר שאני לא מבין ולא מכוון ולא מדויק, מאשר להגיד מילים שהן תהיינה חסרות משמעות. כן? אז אני לא יודע להסביר את זה עד הסוף, אבל אני יודע מבחינת הנוסחה שהרב היה עונה לך, אין כזה דבר. כל כפירה נובעת בסופו של דבר מכך שהאלוקות מצטיירת בצורה מעוותת. ברמה זו, ברמה יותר קשה, ברמה יותר גדולה, אבל... ושבני אדם יגלו את העובדה שאיסוריהם הרוחניים והפנימיים בסופו של דבר נובעים מהעובדה שהם לא מחוברים אל האלוקות המהירה, אז הם יגיעו. אוקיי? זאת אמונתו העמוקה של הרב. אוקיי, אז בואו נחזור לאיפה שהיינו, והרב עכשיו מדגים. מתקופה לתקופה, הולכת ומתבררת התערובת של אמונת הייחוד הטהורה עם מחשכי ההגשמה. זאת אומרת, אני אסביר, כשאתה מתחיל לקרוא את התורה, אז התורה נראית מאוד מאוד מגשימה את האלוקים. לאלוקים יש יד, לאלוקים יש רגל, לאלוקים יש רצונות, יש חרון אף, ואיחר אף, יש לו צער, וינחם השם על אשר עשה את האדם. התמונה שמצטערת לך אל אלוקות היא מאוד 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 מוגשמת. וכמובן, היו גם תפיסות כאלה שראו את זה ככה. ולאורך כל הדורות, נעשה מאבק עם התפיסות המוגשמות האלה. נפלה, כן? עכשיו, זה המשפט, כן? מתקופה לתקופה, הולכת ומתבררת התערובת של אמונת הייחוד הטהורה מצד אחד עם מחשכי ההגשמה, ובכל פעם שחלק ידוע מההגשמה נופל, נדמה כאילו האמונה נופלת. זאת אומרת, הרב מתאר פה תהליך שהרבה פעמים אנחנו חושבים שמשהו שאנחנו מאמינים בו, במקרה הזה ההגשמה, שבו תלויה כל האמונה, ואם הכפירה מצליחה להרוס אותו, אז זאת הוכחה שכל כל האמונה נפלה. אומר הרב, מה פתאום? ואחר כך מתגלה שלא נפלה האמונה, כי אם נתבררה. יש פסקה מאוד מקבילה בדברים האלה של הרב סולובייצ'יק, ממש בתחילת וביקשתם משם. ורב אומר, לדוגמה, הוא מדבר על תקופה אחרת.
בסופו של דבר, בימי הראשונים, הייתה להם תפיסה שהם מסוגלים להוכיח את קיומו של הקדוש ברוך הוא על פי השכל. שזה ניתן. בזה עסק רס"ג, בזה עסק במידה מסוימת הרמב״ם, חובות הלבבות בשער הייחוד והאמונה, והם עסקו בתפיסה, ביכולת השכלית שלנו לתפוס את האלוקות. הגיעה התפיסה הקנטיאנית, או כל, לא משנה כרגע זה, והתברר שכל ההוכחות לקיומו של הקדוש ברוך הוא לא תקפות. גם הרב קוק כותב את זה, גם הרב סולובייצ'יק הזה, לא תקפות. ואנחנו יכולים גם להסביר למה הן לא תקפות. ואז הייתה תחושה שהכל מתמוטט. שאם בניית האמונה על בסיס ההוכחות של רס"ג והרמב״ם לא תקפה יותר, אז הכל מתמוטט. והנה התברר שבכלל לא כך, להפך. האמונה נבנתה, זה קרה פחות או יותר במקביל להופעת החסידות, להופעת הדבקות, להופעת קשר אחר לקדוש ברוך הוא שלא מבוסס על ההוכחה השכלית. כלומר, הרבה פעמים מתחוללים תהליכים כאלה שמתנפץ משהו בתחום האמונה, שאתה בטוח שהכל הולך להתמוטט, ובהחלט יכול להיות שבסופו של דבר אתה תראה איזה עולם עצום יצמח בזה, משהו אחר, משהו מתחדש, משהו מתוקן יותר, גם בימינו, גם בימינו. עכשיו הרב מדבר פה, זה עיקרון שמופיע פה וזה בזה אני בטוח. עכשיו במה אני לא עד הסוף מבין? אני לא מבין למה מבין כל הנושאים שבעולם, כדי להדגים את זה, הרב בחר דווקא בשאלת ההגשמה. כלומר, הוא מדבר על משהו קונקרטי, על הגשמת השם, זה לא בדיוק הנושאים שעוסקים בהם במאה ה-20. אז לכן לא ברור לי עד הסוף למה הרב, למה את הדוגמה, אבל אני מבין את העיקרון, וזה מה שאני קורא את ה-30% החשובים, בוא נקרא. בוא נראה. לא, אני יכול לתת המון דוגמאות. דברים מרכזיים באמונה שנפלו, כאילו... האם הפמיניזם, החלוקה המאוד חדה בין הגברים לנשים, היא התבררה אצל אנשים, ולפני 20 שנה, הייתה תחושה שהופעת הפמיניזם מנפצת את ההלכה, כי נשים פתאום לא... ופתאום התברר, או עשו, יכול להיות שמתברר, בוא נגיד ככה, אחרת לגמרי. שצומח פה משהו מופלא. זה רק דוגמה קטנטונת, כן? או הציונות. הציונות נתפסה כאו ציוני או דתי, או מחובר לקדוש ברוך הוא, ופתאום התברר. תסתכל. כן? כלומר, אתה יכול לראות את זה בהרבה פעמים, שאתה חש, ולעבר, אתה בתהליך של תיקון עוד רגע, שאתה חש שהעולם מתמטר. אז יש לי עשרות דוגמאות לזה. מה שאני לא מבין זה למה הרב... מה הרב רוצה להגיד דרך הדוגמה הזאת הספציפית, אבל את העיקרון אני מבין, בוא נקרא. מתקופה לתקופה הולכת ומתבררת התערובת של אמונת הייחוד הטהורה עם מחשכי ההגשמה. ובכל פעם שחלק ידוע מההגשמה נופל, נדמה כאילו האמונה נופלת. ואחר כך מתגלה שלא נפלה האמונה, כי אם נתבררה, איזה יופי. בימים האחרונים לשיבת הרוח האנושי לספירת האמונה הברה, נופלת קליפת ההגשמה האחרונה הדקה. כלומר, כאן הרב מדבר על איזושהי תפיסה פילוסופית מסוימת, שהיא יחס המציאות בכללות אל האלוהות. שבאמת כל מה ש... כנראה שזו סוגיה פילוסופית מאוד מסובכת, שנידונה בתחילת המאה ה-20, שהרב מדבר עליה, על היחס שבין... העולם הממשי והגשמי לבין האלוקות האינסופית המופשטת. איך נוצר הקשר הזה? איך נוצר היחס הזה? שבאמת כל מה שאנו מגדירים במציאות הוא מופלג מהאלוהות בערך בלתי נערך. עכשיו, אני אומר עוד פעם, אני מתנצל, אני לא יודע על מה מדובר. אם מישהו יודע, אדרבה, שיעזור לי. אבל למה אני בכל זאת לומד את זה? כי הדוגמה פחות מעניינת אותי. העיקרון פה הוא מדהים, הוא מדהים. דעו לכם שדברים שאתם חושבים שהם מנפצים את האמונה ושוברים אותה, עלולים להתברר בדיוק להפך, שהם סייעו בלברר אותה, בלזקק אותה, בלהעצים אותה, בלהגדיל אותה, ומכוח הבירור הזה אנחנו מגיעים לחיי אמונה הרבה יותר עמוקים. שנייה, צלליה של שלילה זו, אני ממשיך באותו נוסחה, דומים הם לכפירה.
אבל היא באמת המעלה יותר עליונה שבאמונה, כי היא מתבררת יפה. הוא מתרגל הרוח להקשיב את קשב האמונה על פי המעשי ועל פי ההשפעות, הופעות ההוויה והופעות התורה והמוסר. הדעת שהאלוהות משפעת את המציאות וממילא היא למעלה מהמציאות, וחוזרת הכפירה הדמיונית המתאהרת מתומתה למרומני האמונה יותר תורה. ואומנם צריכה היא שלילת המציאות הזאת, החוזרת למכור כל ההוויות והיתנויות היותר צמציתית של דעת כל המציאות, בינה מהודרת שבכל יום צריך להעלות אותה, למכור את הערתה. עכשיו, זה לא מדויק שאני לא יודע לחלוטין על מה מדובר פה. לא יודע, אבל אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת. בעצם מדובר פה בפסקה הזאת על נושא שמסעיר מאוד את הרב קוק, על הפן אנתאיזם, על השאלה של חיבור אדם ואלוקות, האם האלוקות הוא נוכח או הליקות הוא מחוץ. מי שהנושא הזה מסעיר אותו זה הרב חיים. אתם רוצים? תבקשו מהרב חיים שיסביר את הנושא שמסעיר אותו. אותי לא מסעיר הנושא הזה. לכן אני לא יכול ללמד את זה. מה כן מסעיר אותי? מי הבין מה הסעיר אותי בפסקה הזאת? האמירה שהכפירה היא לא באה לשלול, אלא היא כן באה לשלול. זה צונאמי שאתה רוכב עליו ולא נדרס ממנו. אוקיי, עם נוסחה יפה לא חשבתי. עוד מישהו? ההתפתחות של האמונה, ההתפתחות של... על ידי? על ידי הכפירה, על ידי תפילת ה... כלומר, זה מה שמסעיר אותי. זאת אומרת, הרב, לכן אמרתי, לגבי הדוגמה הספציפית, אני לא עד הסוף מתעניין בזה, למרות שאני חושב שאני יודע על מה מדובר. אבל מה שכן... שאנחנו לומדים עכשיו, זה מבט אחר לגמרי, לא על מגמות הכפירה. מגמות הכפירה הן לכפור, להרוס. אלא על רבות מחשבות בלב איש של הכפירה. והצעת השם היא תקום. והצעת השם היא, במבטו של הרב, שהיא שליחה. שהיא שליחה שמנפצת ומחייבת לא להישאר בהרגל, כל מה שדיברנו בפסקה הקודמת, והיא מחייבת לנער את עצמנו, וכתוצאה מהניעור הפנימי הגדול הזה, אנחנו נמצא את עצמנו במקום שעלול להיות, עשוי להיות, סליחה, עשוי להיות יותר מאמין, יותר קרוב, יותר נקי, יותר מבורר, יותר מאמין. זה הדבר בעיניי החשוב פה. כי את הדוגמה אני לא מבין, שוב, אני מבין חלקית. אבל היא לא כל כך מסעירה אותי. ומה שמסעיר אותי זה עצם הנוסחה הזאת, עצם המבט הזה, היכולת להסתכל על תהליכים שנראים שבר היום ונורא, משהו בנוסח רבי עקיבא, כן, שהיה רואה את שואל יוצא מבית קודשי הקודשים. אבל המיוחד אצל הרב זה לא רק, אוקיי, ראינו שואל, אז אני מאמין באיזושהי אמונה כללית שזה גם יבנה משהו. היכולת של הרב לסרטט את תהליך הבנייה, כן, הרב ממש... מסרטט פה, הוא אומר, תראה, נושא הגשמה, עבר שינוי, הכפירה, מחקה, זה נראה שהעולם מתמוטט, ועכשיו מתברר שאנחנו יכולים להגיע למקום עוד יותר גבוה ועוד יותר מרומם, כלומר, הדברים הם מאוד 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 קונקרטיים, כן, ממש מתארים את הקשר ההדוק שבין התהליך הזה לתהליך הזה וכדומה, אוקיי? בואו נמשיך עוד קצת. אמנם, נפגמת היא האמונה... על ידי ביטולה של התורה העליונה מביאה להכרת גדולת אלוהים, השלמות העליונה שאין לה סוף הערך, ואינה נותנת את הפרי הטוב שהיא צריכה לתת. אינה מרוממת את הנשמות בגלוי משפלותם, ובוזע ומחלליה מתרבים. כן, כלומר, זה מה שאנחנו רואים בפועל. הרי בפועל נפגמת האמונה על ידי ביטולה של תורה המביאה להכרת גדולת אלוהים, היא לא נותנת את הפרי הטוב, היא לא מרוממת את הנשמות, והיא גורמת לבוזע ומחלליה מתרבים. אבל אמונת ישראל נעוצה היא באין סוף, שהוא למעלה מכל תוכן של אמונה, ומתוך כך נחשבת באמת אמונת ישראל לאידיאל של האמונה ואמונת העתיד, אהיה אשר אהיה הגבוה באין ארוך מתוכן של אמונה בהווה. הרבה מדרגות במורד, יורדו הציור הרוחני, עד כדי להיקרות בשם אמונת ישראל בעצם בתור אמונה ממש ולא בתור האידיאל האמוני. באמונה עצמה חל הפגם של הכפירה.
אבל באידיאל האמוני אין פגם הכפירה מגיע כלל. הוא למעלה ממושג הכפירה כפי שהוא למעלה ממושג האמונה. הכפירה אין לה אידיאל אמיתי, אל אחר הסתרס ולעבד פרן. הייאוש והתוהו אינם נותנים מאומה. ועל כן אין מקום לאידיאל ההפוך מהאידיאל של האמונה, אף על פי שיש עניין של היפוך והקבלה לעומת גוף האמונה, שער החמישים האידיאל האמוני, שגם אצל משה היה לאידיאל שלא ניתן לו טוב, ואנחנו הולכים פה גבוה מדי. איננו במציאות בקליפה. אז סיכום. למראה זעזועי הערות, כמו אלה חושבים שהאמונה נופלת, שהעולם מתהפך. ובאמת, הצללים נדים וזזים, בורחים ומסתלקים, לפנות מקום לאור. הכרח הוא כדי לשוב לביצרון של האמונה, שתשוב לתחייה בתוך כל נשמה. להתעורר התעוררות חזקה, להרמת דעת אלוהים בכל רוחבה ועומקה. להתעסק ברוחות השכל היותר גנוז, ששם עולים למעלה מכל הגדרה. כי כשם שאיוולת וחולשה היא להסיח דעת ולסגור עין מהגלוי, מהיופי והעוז שבחיי המציאות המוחשית, כך טיפשות היא לנער את השכל מן הנטייה לנסתר שבמעמקי הנשמה, שאי אפשר מבלעדי זה להכיר כל נשגב. כל משהו למעלה בחיים ובהוויה מהחושים המטומטמים שלנו, שנאטמו מרוב טומאה וצרה. ודווקא בזה מתמלאה נשמה חיים מלאים בדעת וכישרון. ועל ידי מעמיקים כאלה, מתמלא העולם אורה וטל תחייה, מעורר נרדמים ומחיי מתים. הצדיקים היותר מעולים, הגיבורים והחכמים היותר שלמים בדעת אלוהים שבבני אדם, התחזקו מאוד להגביר את תשוקת חקר גדולת השם בכל הדרכים, השכליים והמוסריים, אז תשוב האמונה וכו' וכו' וכו'. אבל דווקא כשהאורות מזדעזעים, ומכוחם הכלים חושבים להישבר, צריך אימוץ אדיר, להודיע שאומנם אין האותיות התיבות העבדות גופן של אורות, אבל כלים הם, איברים של גבייה חיה הנושאת בתוכה את עוד הנשמה. ואוי, אוי, למי שמסלק מהם גם את הערך של כלים, מי שמבאר את הקודש של האותיות התיבות ובמסים הציורים גם מהתחום שלהם. אלא יישאר בלעדם בעין הגה, נדהם בלא ציור מחשבי פנימי ורצוץ כולו מאפס כוח מעשי, סחוף בצרמים שותממים המשממים את כולו, את גופו ואת נפשו, רוחו ונשמתו. אני מבין שהבנו כל מילה, ובכל זאת אני אנסה להסביר. בואו ניקח קודם כל את ממש את המשפטים האחרונים. הרב פוחד משני תהליכים. משני תהליכים. תהליך אחד של אי הבנה של כל מה שדיברנו עד עכשיו. כלומר, שיש חשיבות עליונה בכך שתהיה תנועת נגד, שתהיה תנועת ניפוץ, שתהיה תנועת חיפוש, שתהיה תנועה שמחפשת את האמונה שלמעלה מהאמונה. יש לה מחיר כבד, לא יודע אם שמתם לב, כל הפסקה שמתחילה במילה אומנם, מדברת על המחיר. נפגמת היא האמונה על ביטולה של תורה, אינה מרוממת את הנשמות בגלוי משפלותם. אני מדלג ליד המספר 42. הרבה מדרגות במורד יורדו הציור הרוחני וכולי. באמונה עצמה חלה פגם של הכפירה. כן? שמים לב? כלומר, יש לכל התהליך הזה מחיר. הרב לא עוצם את העיניים מהמחיר. זו נקודה שמאוד חשוב להדגיש אותה. אני אוהב לדרוש אותה על פרשת השבוע שקראנו אתמול, ותקע כף ירך יעקב. זאת אומרת, במאבק עם המלאך יש תקע, כן? כלומר, יש מחיר, ואת המחיר הזה אנחנו משלמים, והוא מחיר כבד. הרב לא עוצם, הוא לא נאיבי. אבל הרב אומר, אני מסתכל לאן זה יכול לחולל. ואני חרד מכך שאנשים, בגלל שזהו תהליך כפירתי, יערימו ויבצרו עוד יותר את החומות, וינעלו את עצמם עוד יותר, ויכנסו להרגל עוד יותר, ויכנסו לקביעות עוד יותר, וכל הבשורה שיכולה לחתור אל האמונה שלמעלה מהאמונה, אל השגב, אל הגודל, אל התיקון, אל ההוויה, אל הקדוש וכו', כל הדברים האלה, חס וחלילה תיעצר. זה תפקיד הכפירה שלא להניח לזה. לא שהיא לקחה את זה על עצמה, לא שבגלל זה היא פועלת. לא, לא, לא זה, אלא זה בעצם, כשאתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה שזה הוקטור ש... זה כמו, אם אני מחפש דוגמה תנכית, שהנביא אומר, הוי אשור שבט אפי ומטהו בידם זעמי,
אז הנביא לא אומר שאשור התכוונה להיות המטה של הקדוש ברוך הוא להניש את עם ישראל. אשור התכוונה לכבוש, אשור התכוונה להרוס, להקים אימפריה ולשלוט בכל המזרח התיכון. אבל הנביא אומר, התהליך הזה של אשור הוא בעצם כלי ביד הקדוש ברוך הוא, מהפכה פנימית וכל הדברים האלה שמתחוללים. וזה דבר אחד שהרב פוחד ממנו, שאנחנו לא נראה את, את היסוד הזה. מן הצד השני, הרב קוק פוחד לא מעט מכך שיעזבו הכלים, האותיות, הזה, כלומר, ההלכות, המוסדות, הסידורים, אורחות החיים, דווקא מתוך איזושהי שאיפה ענקית כזאת גדולה, יבוא ויהיה איזשהו בוז, זלזול, בעוגן המעשי הממשי. בואו נקרא עוד פעם את השורות האלה, שם השורות שקראנו. אבל דווקא, כשהאורות מזדעזעים, האורות זה הטיפוס האינסופי, הגדול, העליון. הכלים זה המצוות, ההלכות, האותיות, המסית, חושבים להישבר. צריך אימוץ אדיר. להודיע מצד אחד, שאומנם אין האותיות, התיבות, העובדות, גופן של אורות. האורות הם הרבה יותר גדולים. אבל מצד שני, אבל, כלים הם. איברים של גבייה חיה. הנושאת בתוכה את עוד הנשמה, ואוי אוי למי שמסלק מהם גם את הערך של הכלים. מי שמבאר את הקודש של האותיות, התיבות, המעשים והציורים, גם מהתחום שלהם. למה? הוא יישאר, אילם יישאר בלעדם בין הגה. כלומר, כשאין כלים מצוותיים, עובדתיים, אותיות, תורות, זה, ורק מנסים לעסוק בסגב העליון של הדבקות ושל האמונה, נותרים בסופו של דבר בעין הגה, נדהם בלא ציור מחשבי פנימי, ורצוץ כולו מאפס כוח מעשי, שכן כל האידיאלים הגדולים האלה לא מתרגמים למשהו מעשי בפועל, סחוף בזרמים שוממים המשממים את כולו, את גופו ונפשו, רוחו ונשמתו. למה יעשה? מה הרב קורא? רוממו את האמונה, העלו את הרעיון, ובמקביל, והוו גודל החיים הממשיים, על פי ההתלבשות של האורה העליונה בציור המושכל, הלבוש בכוח הדמיון ובוצע חיי המעשה, עבודת החיים, התורה במצווה כולה. אז בואו נאסוף מה שזה. ראשית, אני עוד פעם מתנצל בפניכם, אני לא מבין פה הרבה דברים. אני גם ברור לי שהרב עסק פה במשהו קונקרטי, באיזשהו עימות קונקרטי, אני יודע את חלקו, אני לא יודע להסביר אותו. אבל מצד שני, אני חושב שממה שכן מבינים, אפילו שיפולי גלימתה, מדובר פה בחינוך עמוק מאוד למבט על תהליכים. מבט שמסוגל לעשות את ההבחנה בין הנגלה לעין לבין מה שמתחולל בפועל. מבט שמסוגל למצוץ את לשדה הטוב המתוק של הכפירה, לא חס וחלילה בעשייה כפירתית, מבט שמכיר גם את הסכנות של המבט, ולכן החשיבות הגדולה של האותיות, התיבות, מה שראינו כאן עכשיו בסוף, ומבט אבל שאומר, זה המפתח לתשובה, לתיקון העולם, לאינסוף, לרוממות הבלתי מספקת שכל הזמן תהיה. ואני חושב שהמבט הזה הוא מאוד חשוב לנו. האם כל תהליך של כפירה הוא כזה? צריך לזכור, כמו שלאמונה יש צללים, גם לכפירה יש צללים. לא כל דבר שהכפירה מנפצת, זה מפה תהיה צמיחה. בכפירה יש גם, כמו באמונה, יש גם יצר רע, יש קליפות, יש צללים, אי אפשר להפוך את זה לנוסחה, שכל מה ש... אבל, צריך, ולכן צריך להיזהר, לא רק זה, אלא רב אומר, תדעו לכם, מי שיבקש את תפיסת העולם הזאת, ויתכחש גם לחשיבות של הכלים, לא רק לניפוץ. מצוות, הלכות, מעשים, ריטואל, קביעות, מוסד, כמו שדיברנו מקודם, של הדבר, אז יישאר בלי כלום. מצד אחד, את הבית הוא איבד, מצד שני, אל הרום האינסופי הוא לא הגיע,
ולכן בין זה לבין זה הוא יישאר בלי כלום. ולכן הרב קורא בשורות האחרונות, מצד אחד, להיות מסוגל לשמוע את הקריאה הגדולה היוצאת מתוך הכפירה. הבו לנו אמונה גדולה. ומצד שני, להיות מסוגל, להיות מחובר בכלים, ביציבות, בקביעות, בריטואל, בהלכה, כדי שלא להישאר בלי כלום. וזה החלק השני. עכשיו, הרבה דברים, אני אומר עוד פעם, לא הסברתי, לא הבנו, יש פה גם הרבה מושגים קבליים, אבל את התנועה אני חושב שאנחנו יכולים להבין על מה מדובר פה. כן, יגל. איך אני יכול להוכיח את התנועה הזאת שמתלבשת בתוך ה... הרי זה תלוי פרשנות, זאת אומרת, יש... אני חושב שהרב היה עונה לך היסטורית. היסטורית, בסופו של דבר, בכל מקום שבו הופיעה כפירה גדולה, אם... ויש לרב תפיסה כזאת, כן? אני אומר עוד פעם, אני מאוד אוהב את הדימוי הזה של ויאבק איש אמו, ותקע, אבל גם לא אשלחך כי ברכתני. כן? כלומר, בסופו של דבר, קיבלנו ברכה. מכל מאבק. זה נכון במאבק עם האלה ועם האלה ועם האלה ועם האלה, אבל הרב הרבה פעמים מדגים את הטיעון הזה בימי ראשוני ספרד. המאבק עם אריסטוטליזם, עם המסלם, עם כל זה, תראה איזה פירות הוא העניק לנו. הרב גם... הרב הולך יותר רחוק, הרב, נדמה לי שהזכרתי את זה באחד השיעורים הקודמים, בתפיסה ההיסטורית שלו, 2000 השנים של העבודה זרה, כלומר, לפני הקמת האומה הישראלית, גם הם חלק בלתי נפרד מבניין האמונה. הרב מסביר על הביטוי הזה מתחילה, עובדי העבודה הזרה היו אבותינו, שטוב שכך. כי גם משם הגיעו לשד. פנימי, אני לא אסביר כרגע מהו, לתוך אמונת ישראל. עכשיו, זה כמובן מפתח תפיסתי שעוד ועוד ועוד ועוד. אני מניח שהוא כמובן קשור לא רק לניתוח היסטורי-פילוסופי, אלא לתפיסה קבלית. לכן אמרתי, אני לא מבין פה את הכל. תפיסה קבלית שגם כן קשורה לפרשת השבוע, אלה המלכים אשר מלכו בעדו, מי שמכיר בזוהר את כל מות המלכים, ואת כל התפיסה הזאת, שניצצות הקדושה התפזרו בכל התומעות שבעולם, ושהתפקיד העליון שלנו זה בכך קבלת הארי, להצמיח אותם, להקים אותם מחדש, על האורות, יש להם צללים גם. מי שבקיא בארי ובזוהר יכול לשמוע אותם פה. אני לא, אני מצטער, אבל יכול לשמוע את זה, ואצל הרב זה חוק העולם, ממש חוק העולם. חוק העולם התורני, הרוחני, התנועות שהיו בהיסטוריה, שאנחנו אחר כך רואים אותן בצורה מאוד חזקה, מתממשות. כן, יואן. אני רק רוצה לראות, לבחון את עצמי. הבנתי, הכפירה, כשהיא, אם אני חוזר לצונמי, היא באמת שוברת, אבל בזכות זה אנחנו בונים יותר טוב. נכון. היא לא רק... אנחנו לא רק שורדים אותה, ונים חזקים מעצם השרידה. נכון. זה אימא שמורה שלי. נכון, נכון, כן. שאלתי משהו יפה, דומה לזה, שאדם שמתייאש מכל חייו, כבר לא מאמין לאף אחד, כולם פגעו בו, וכולם, כבר מתייאש מכל אדם, בסדר, קובע איזו צעקה להשם, מתוך ייאוש, כבר הוא לא מאמין באף אחד, אומר, אין עוד מלבדך, כאילו, רק אתה יכול להשאיר אותי. אומר שאותו אדם, הוא זה שהבין את המציאות האלוקית בצורה טהורה שיש. כן. עוד מלבדו, הוא הבין אותה בצורה הכי טהורה. יפה מאוד. טוב, יש כוח.